אני ג'וליה אוזון, נולדתי במצרים, גרנו בשכונה שקוראים לה דהר, שערי הסברי, נמרה ואחד. אני אלומה לוי, הוריי ואחיי הגדולים נולדו במצרים. אני נולדתי בישראל, אבל מצרים, מהיום שנולדתי ועד יום מותי, תישאר עמוק בליבי. אני הולכת להכין כופתה, מעפול אחדר, מהכוסברה ושמיר. אנחנו הולכים להכין סלט באמיה, אני בוחרת בכוונה באמיה קטנה, באמיה בלדי, ואז אני צורמת אותה, ואז אני משלבת אותה בסלטים או במנות חמות. המתכון הזה למדתי מאמא שלי שהייתה הורסת אותנו בכל הריחות בבית. אני שמה את השום בתוך הסיר, כמה שיותר שום, כמה שזה יותר טעים. בבשר שמתי ביצים, אבקת תירס, פלפל מלח. מה שנשאר זה הטעם והריח. והמוזיקה שאני מבשלת, אני אוהבת לשמוע מוזיקה בערבית. זה כאילו אני מבשלת במטבח של אמא. יאללה תעלה אוהם וואללה, דנת וחשני כתיר וואללה. כל הבניין היו גרים ערבים, נוצרים ויהודים. בחגים היינו מכבדים אחד את השני עם ההוגיות וההוגות שהיינו עושים, והיה אווירה מאוד מאוד נחמדה. המטבח שלי מתעורר על הזיכרונות של אמא שלי. שמים את הפול בתוך השום, כדי שזה מדהים. רק הריחות שלה זה היה מהמם את כל השכונה. מלח, פלפל, קורקום. טיבול שזה כוסברה ושמיר. מצרים בשבילי היא ההמשך הטבעי של חיי. אני חושבת שיש המון דמיון בין העם המצרי לעם הישראלי. אני יכולה למצוא את עצמי גרה במצרים בשמחה. אני גדלתי על הסיפורים, על השירים, על המוזיקה. אז הנה הבניה שעברה צריבה או טיגון מהיר. קצת ננה. קצת בצל סגול שטיגנתי קודם. קצת סנוברים. קצת עגבניות. מלח. פלפל שחור. קצת מיץ לימון, שמן זית. אני זוכרת מהילדות את ההורים מדברים על מצרים, את אמא מספרת איך היא הייתה אוכלת קוסקוס ברחוב ואיך היא הייתה בורחת לים. ואז אני מוסיפה כף של יוגורט. הבשר שגלגלתי אחד אחד, ועכשיו הוא יתפוץ את עצמו יחד עם הטעמים של הפול. בביקור שלי במצרים גיליתי חום והערכה, וכל מה שאני חולמת מאז זה לחזור שוב לטיול במצרים. כשהייתי קטנה, אמא שלי שרה לי שירים וקראה לי כל הזמן חביבת אלבי. הזיכרון הכי חזק שלי ממנה הוא זיכרונות של אוכל. הדרך שבה היא אהבה אותנו הייתה לבשל לנו אוכל טעים. אמא הייתה לוקחת כיסא קטן, שאני אעלה עליו, אגיע לשולחן איפה שהיא בישלה, תראי איך אני מבשלת. תלת תרבע שעה ובס. האוכל המצרי לא ימות.